טוב, יום ראשון, שבוע חדש, אנחנו עם ציוצי בוקר, כמדי בוקר, התוכנית שמביאה את כל החדשות, אבל בדרך קצת יותר רגועה דרך הרשתות החברתיות, מיד עם כל הכותרות והפוליטיקאים, איך הם תקשרו אחד עם השני דרך הרשתות החברתיות. אנחנו נתחיל כמדי בוקר עם סקירת עיתונות, תחילה הכותרות הראשיות של עיתוני הבוקר. הכותרת הראשית של מעריב היא הכותרת סביב האימות במפרץ בעקבות ההחלטה של איראן, הפעולה של איראן נגד מכלית נפט בריטית. מים סוערים זו הכותרת הראשית. בתגובה לתפיסת מכלית הנפט האיראנית שהייתה בדרכה לסוריה, השתלטו כוחות משמרות המהפכה על ספינה בריטית במיצרי הורמוז וחטפו אותה לנמל סמוך. בריטניה מאיימת, תהיה תגובה נחושה. גם כאן, אם כי בגודל כמובן הרבה יותר קטן, האונס בקפריסין, שלושה נחקרים בוחרים לשתוק. החשוד המרכזי בפרשת האונס דחה את גרסת המתלוננת וטען היא משקרת. כמה מהנערים טוענים כי בידיהם תמונות שיוכיחו זאת. עוד שתי כותרות, אחת פוליטית בצידו הימני של העיתון למטה, פרץ משיב מלחמה. אחרי שחבר לאורלי לוי אבוקסיס, מבהיר יושב ראש העבודה, לא נשב עם נתניהו תחת כתב אישום. ועוד כותרת עצובה מאוד, טרגית, הפעוטה נותרה לבד, מת מפצעיו, רודריגו רוסטסקי, שנפצע אנושות בתאונת הדרכים שבה נהרגו רעייתו סופי ובנו התינוק איתי. רק הבת שהייתה ברכב שרדה, אותה תאונה עם מסעית שבעצם לקחה כמעט משפחה שלמה. וגם אתמול נפטר האב. ישראל היום, הכותרת הראשית, האיחוד בימין, רגעי הכרעה, שבוע גורלי למחנה הלאומי ולציונות הדתית. בנט ושקד בפגישה לתוך הלילה, גישושים מצד שני, מצד שמאל, גישושים לצירוף דיסקין למפלגת העבודה. וגם כאן האימות במפרץ תופס את הכותרת המרכזית של הבוקר. מתח סי במפרץ, אם המשבר לא ייפטר, ההשלכות יהיו חמורות. וגם הכותרת הזאת היא של מגיעה מכיוון הנשיא האמריקאי טראמפ. טראמפ שוקל קו תקיף יותר מול איראן. דיווח, בעקבות השתלטות איראן על המכלית הבריטית, נשיא ארצות הברית שוקל לזנוח את נתיב המסע ומתן. בטהרן התעממו, המכלית הייתה מעורבת בתאונה, פעלנו רק כדי לאכוף את החוק. זה התירוץ האיראני. עוד כמה כותרות. קודם כל, כותרת ספורטיבית אחרי הניצחון של נבחרת ישראל בעתודה, נבחרת ישראל בכדורסל, שניצחה אתמול את נבחרת צרפת בחצי הגמר, תעלה היום למשחק הגמר מול נבחרת ספרד. הישג מרשים לנבחרת העתודה של ישראל. אז אתמול היה חצי גמר, היום בערב יהיה הגמר. בוולפסון, כותרת אחרת, בוולפסון עיכבו תרופה וחולות הסרטן מתו. לאחר חשיפת ישראל היום, תלונות חדשות נגד בית החולים, וגם פה הסיפור הטרגי על הבחור שקיפח את חייו בתאונת הדרכים. בואו נמשיך עם עיתון ידיעות אחרונות. כאן הכותרת הגג היא על האונס בקפריסין. הם אנסו אותי לפי התור. התיירת הבריטית סיפרה מה אירע במלון בקפריסין. הישראלים פגעו בכל הגוף שלי עד שהתעלפתי. זה כמובן הסיפור הזה. הכותרת הראשית של העיתון ידיעות אחרונות, שתי כותרות פוליטיות. אחת, בימין, מגעים לאיחוד בהובלת הילד שקד. ראשי הימין החדש נפגשו כדי להכריע אם לרוץ ביחד, כפי שרוצה בנט, או לרוץ עם פרץ וסמוטריץ', כפי שרוצה שקד. באיחוד הימין יש נכונות לנהל מסע ומתן על המקום הראשון. צריך לומר, יושב ראש המפלגה רפי פרץ עדיין עומד בסירובו לפנות את המקום הראשון לילד שקד. והכותרת הפוליטית השנייה היא מהצד השמאלי של המפה, שרה בעקבות האיחוד עם גשר. בשמאל דורשים איחוד גם עם מרץ או ברק. שפיר, סתיו שפיר מאיימת לפרוש. מקורבי פרץ מבטיחים, השבוע יהיו עוד צירופים. תכף נעבור לאירוע ההיסטורי בחלק של הכתבות שלנו. היום לפני 50 שנה, אפולו 11 נחתה על הירח, 1969, משהו כמו 5 לפנות בוקר. תכף נרחיב על זה. בואו נמשיך עם הכותרת הראשית של הארץ. ישראל נערכת להגברת ההגנה על כלי שיט עקב המתיחות במפרץ הפרסי. יש גם כותרת של אמיר פרץ, הפוכה מה שנקרא. אם היועץ המשפטי ינקה את נתניהו מהחשדות נגדו, נשב איתו. פרץ הסביר שכל עוד יש כתב חשדות או המלצות על כתב אישום נגד נתניהו,
הם לא ישבו אותו, הארץ עושים את זה פשוט הפוך. אם ינקו את נתניהו מהחשדות, מבחינת אמיר פרץ ואורלי לוי אבקסיס, זה כמובן, נתניהו יהיה פרטנר. בצל פרשת האונס הקבוצתי, החגיגה של התיירים הישראלים בעין נפה נמשכת. שמענו כמובן הרבה מאוד דיווחים לא סימפטיים על כל מה שקורה באותו אי הוללות בקפריסין. למעשה זה לא אי, עין נפה היא עיר לכל דבר בקפריסין. וזה חלק כנראה מהפולו-אפים שפרשת האונס הזאת מייצרת בתקשורת. בואו נעבור לכתבות שהוצאנו היום. בישראל היום מספרים לנו שזה נושא שמעניין את כולם, בטח בחודשי הקיץ ובטח לקראת החגי ספטמבר. מחירי הטיסות בחגים 18% פחות מאשתקד. וטסת בחגיך, הסיבה להוזלה, היורו והדולר נחלשים מול השקל, וגם מסתבר שהטיסות לארצות הברית הוזלו בכ-30%. וכמה תשלמו על חופשה בתאילנד? לפחות 10% פחות מבשנה שעברה. ושימו לב על הכתבה הנוסטלגית והיפה וההיסטורית, מה לא אפשר לומר על נחיתת האפולו 11 על הירח, 1969, ניל אמסטרונג, האסטרונאוט הראשון שנחת על הירח. אז יש פה איזה מין סקירה כזאת, שני עמודים בידיעות אחרונות. הכותרת של הכפולת עמודים הזאת היא הצד היפה של הירח. אתמול בשעה 22:17 מלאו בדיוק 50 שנה לרגע שבו הכריז ניל אמסטרונג, הנשר נחת ושינה את כל ההיסטוריה לעד. אז העיתון מציג פה בחזרה לרגעים הגדולים וגם הקטנים והמשעשעים שבהם האנושות עצרה את נשמתה כפי שהשתקפו מעל דפי וכותרות ידיעות אחרונות ביולי 1962. נוסטלגיה זה תמיד דבר טוב, אז 50 שנה לאפולו 11. בואו נמשיך עם הקריקטורות של העיתונים. עיתון מעריב מקדיש את הקריקטורה שלו מאותן דמויות כמו בטמן וקפטן אמריקה, שמגחכים על אהוד ברק, ששם איזשהו צעיף על פרצופו. ואז אומרים החבר'ה המצוירים האלה, איזה מצחיק אהוד ברק הזה, הוא מכסה את החלק הלא נכון של הפנים, והנה, ככה צריך לראות, כמו שמספר לנו קפטן אמריקה. גם בישראל היום, אהוד ברק מחכב בקריקטורה של העיתון, אנחנו רואים את סוג האזיקים, סוג של, נראה כמו אזיקים של אותו ג'פרי אפשטיין, אותם מזיקים הולכים גם ללכוד את אהוד ברק בשיניהם בעקבות אותה פרשה, מלכודת כזאת, הזיקים, מלכודת, מה שזה לא יהיה, הולכת ללכוד את אהוד ברק. וגם כאן אהוד ברק בקריקטורה של ידיעות אחרונות, אבל בהקשר פוליטי לחלוטין. רואים פה את אמיר פרץ ואת אורלי לוי נוהגים ברכב חדש, כשאורלי אומרת לו פני ימינה, כשבנתיב השמאלי, רואים את אהוד ברק וניצן אורוביץ ככה משתאים לנושא הרכב של אמיר פרץ, יושב ראש מפלגת העבודה. ועוד קריקטורה, אם אתם זוכרים, לפני כמה ימים סיפרנו לכם כאן על רכבת ישראל שעושה ניסוי ותכניס לשירות הרכבת קרונות בעמידה. לא יהיו מושבים, לא כיסאות, רק בעמידה, אז הארץ עושה על זה איזושהי קריקטורה עם איזשהו לינקג' כזה קצת לשואה. לי זה לא כל כך ברור, אבל זה לפחות מה שכתוב פה. מראים פה אנשים עומדים בקרון העמידה, ואז כתוב הרכבת תעצור בתחנות בית שמש, רמלה ולודג'. לודג', איכשהו אמור להיות דומה. זהו, זה סיום סקירת העיתונות שלנו היום, אנחנו ממשיכים. בוקר טוב, שרון יוקד, כנסת מצייצת. שלום יובל, מה נשמע? בסדר גמור. טוב, אז נפתח הבוקר עם הימין החדש, כמובן. אתמול בערב נפגשו איילת שקד ונפתלי בנט. הפגישה הסתיימה ללא כל החלטה רשמית או הצהרה שלה, אנחנו כה מחכים. אבל שר התחבורה, בצלאל סמוטריץ', הגיב לדברים והביע דאגה. הוא רושם לנו בחשבון הטוויטר איך זה נראה, בנט ושקד, איך שזה נראה, בנט ושקד לא למדו את הלקח. טעינו כנראה בסלחנות שגילינו ליצר הפתקנות המסוכן שלהם. צריך לומר בצורה ברורה, אם הם יחזרו שוב בחוסר אחריות
על הטעות שתפצל את הימין, הם יישאו באחריות לתוצאותיה. הפעם כבר לא יסלחו להם על הפלת ממשלת הימין והקמת ממשלת שמאל בגלל מניעים אישיים. רושם כן, ונוסר התחבורה. כן, האמת היא שבצד השמאל שצורק לפני כמה ימים אמר שהוא יהיה מוכן לוותר על הכבוד שלו ועל האגו ועל המקום ברשימה רק שייחודים, ואנחנו לא יודעים עוד ממש מה קורה, והנה הוא כבר תוקף את איילת שקד ונפתלי בנט, אולי בגלל שהם יותר מדי מתמהמהים בהחלטה שלהם, גם את זה אפשר כמובן להבין. כן, זה רושם שהוא בהחלט מודאג. טוב, אז עוד צמד שבילה יחדיו אמש הוא לא אחר מאשר חבר הכנסת לפיד וחבר הכנסת יעלון, שהיו אמש בכנס במודיעין. השניים נראו מחויכים תמיד ואפילו דאגו להעלות תמונה משותפת שלכולם יוכלו לראות כמה הם נהנים אחד בחברת השני, יובל. כן, האמת היא שמעניין עכשיו לראות אם עדיין ייחשפו הקלטות או ציטוטים של בוגי יעלון, כמה הרוטציה לא טובה לכחול לבן וכמה יאיר לפיד מפריע בדרך להחלפת השלטון. פה יש תמונה מחויכת, בואו נראה מה יולידו הקלטות שיהיו איכשהו בעתיד בכחול לבן. כן, טוב, נקווה שזה באמת מאחוריהם. כן, טוב. טוב, אז לנושא הבא, האיחוד בין אורלי לוי לאמיר פרץ ממשיך לעורר תהיות רבות. הפעם מצהיר פרץ כי לא יושב עם נתניהו, כל עוד יש לו כתב חשדות מעל ראשו, וכי יושב איתו אם לא, במידה ולא. חברת הכנסת זהבה גלאון הגיבה על הדברים הבוקר בחריפות בחשבון הטוויטר שלה, וכך היא כתבה: מי אתה ומה עשית עם אמיר פרץ, רושמת גלאון. נשים בצד את השחיתות הנוראית של נתניהו שפוסלת אותו ערכית בלי קשר לשום החלטה משפטית. אולמרט בצדק אולץ להתפטר עוד בשלב חקירת המשטרה. ממתי הרף האתי לראש ממשלה הוא הרשעה? שים את זה בצד, זה אומר שאתה בסדר עם ראש ממשלה שבוחר לשר חינוך תומך בטיפולי המראה, שרודף ומסית נגד ארגוני החברה האזרחית, שרואה באזרחי ישראל הערבים אויב, שמעביר מיליונים לעמותות הדתה שעושות טיפולים, שעושות שטיפת מוח לילדים, שלא עושה דבר מול השפלת נשים ומעודד כפייה דתית. עם זה אתה רוצה לשתף פעולה? במחי החלטה אומללה אחת הפכת את עצמך למחרב של מחנה השמאל. כל ההישגים שלך מתגמדים לעומת פעולת ההתנגשות שאתה מבצע במפלגת העבודה ובמצביעים שלה ובאפשרות של המחנה להחליף את נתניהו. אוקיי. זה ככה הדבריה בקצרה, היא עוד ממשיכה. בקצרה? זה לא ממש בקצרה, זה וואחד פוסט ארוך. נכון, היא קמה בוקר בהחלט תאונה. אוקיי. אז זה לדברי זהבה. אוקיי, עוד משהו? לא, זה עוד בינתיים. אוקיי. מה עם רוטמן? יש לנו ציוץ נוסף, כן. נכון, של נועה רוטמן שבילתה אתמול עם סתיו שפיר בתוכנית של רינה מצליח, והיא מעלה ציוץ, היא מעלה תמונה משותפת, והיא רושמת, היה שווה לפגוש את העיתונות כדי לשמוע את קולה האמיץ והערכי. המדינה לפני המפלגה מחוץ לפריים, קינלי. כן. טוב, בסדר. שרון, אנחנו תכף נחזור אליך עוד כמה דקות. תודה. אנחנו ממשיכים. בוקר טוב לחברת הכנסת אורית פרקש הכהן. בוקר טוב, יובל. מה שלומך? בסדר גמור. קודם כל, את יודעת מה? לפני הפוליטיקה, אני רוצה לשאול אותך, האם, כמו שאומרים, הלך לך על החופש הגדול? כן, די הלך לי על החופש הגדול וגם למשפחה שלי. מה, ביטלתם? היו איזה שואלים אותי, אולי בסוף אוגוסט, אולי בתחילת אוגוסט, אתה יודע, אבל דווקא סוף אוגוסט כבר מתקרב לבחירות ממש. כן, אבל נאלצתם לבטל חופשה, נאלצתם לשנות תוכניות, מה בכל זאת עושים? לא, אנחנו חושבים אולי על משהו בארץ קצר, או לעשות משהו מחמישי ליום שני, משהו שהנוכחות תהיה פחות, יותר קצרה. זהו, יש לי ילדים די גדולים, אתה יודע, יש לי מכל סוגי הקשת והגוונים. הקטנה שלי בת 8 הכי סובלת. אוקיי. למה? כי הבטחת להם קצת שקט וחופש בקיץ, ועכשיו נחתנו עם מערכת בחירות מועד ב'? לגמרי, ועוד אמרנו מקום קריר. כן. רציתי לעשות... אז בינתיים אני עכשיו בתחנת הרכבת באשדוד, אני לא יודעת אם אתה יודע, אבל אני אשדודית במקור. אשדודית גאה. כן, בדרך לאן, אורית? אנחנו עושים היום בדרך לעזריאל, אנחנו עושים כל כחול לבן חברי הכנסת פרוסים בתחנות רכבת שונות ברחבי הארץ, ואנחנו נוסעים מפגשים בתל אביב,
כדי להעלות על סדר היום את מחדלי התחבורה הציבורית שכל אחד אצלנו סובל מהם. תודה שאני נתקלתי בנושא הזה בעבודה שלי בוועדת הכספים בכנסת הזו, כשהעברנו תקציבים של מיליארדים במשרד התחבורה, ואז גיליתי שרוב הפרויקטים המשמעותיים של התחבורה בארץ הכפילו את העלות שלהם וגם שילשו אותם. הרכבת הקלה בירושלים הפכה משלושה לשישה מיליארד שקל. כסף שלנו, הציבור, יש פרויקט של רכבת קלה בגוש דן שהתייקרה בשישה מיליארד שקלים, ויש פרויקט מטרונית בחיפה שבכלל מתעכב 15 שנה לביצוע. הדברים האלה עולים לנו כסף ופוגעים במשפיעים ישירות על יוקר המחייה ועל יכולות ההשתכרות של כולנו. את יודעת, אפשר את גלשת... אנחנו פה כדי עושים את המסע הזה, כל אחד מהמקום שהוא נמצא, כדי לעלות על סדר היום את הנושא הזה, כי מערכת הבחירות הזאת עוסקת בהרבה מאוד ספינינג, במקום לשים את הציבור במרכז. את יודעת, סיפרת לי עכשיו שאת בתחנת הרכבת אשדוד לכיוון עזריאלי, רציתי לשאול אותך אם את בדרך לשופינג, וכבר סיפרת לי על מערכת בחירות ועל קמפיין ועל המחאה של יוקר המחיה. אז חשבתי שאולי בפחות בתחילת השבוע לקחת לך קצת זמן בשביל עצמך. לא, האמת היא שלא. אצלי ההפוגות הן בסופי השבוע, בשבת. בשבת אצלי המסך יורד. אני עם המשפחה ועם הילדים, אני חושבת שזה מה ששמר על הבית שלי באופן אישי במשך הרבה שנים של קריירה מאוד תובנית. איך את מסבירה את זה שבכל זאת אנחנו חודשיים, ממש כמעט חודשיים לפני בחירות, וכחול לבן נראית כמפלגה מאוד מנומנמת, כל הקמפיין הוא נראה משהו כמו בין בנימין נתניהו לאהוד ברק, ואתם כאילו רגועים בשקט. אני חולקת עליך, אני חושבת שיפה מאוד לראות את כחול לבן ואת ההתנהלות שלה עכשיו, לעומת כל ההתקוטטויות והחוסר יכולת להגיע לאחדות במפלגות אחרות. אבל איפה הסכין בין השיניים, אורית? איפה הסכין בין השיניים? אנחנו רוצים מנהיגים עם יכולות ועם ממלכתיות. אנחנו לא מחפשים מישהו שמקללים אחד השני ונעדרים כל ממלכתיות ולא מתעסקים בעיקר. יש לנו איחוד שהביא הישג מדהים בין תלם חוסן ליש עתיד, שעומד בפני הרבה מאוד פיתויים, הרבה מאוד זמן. תראה איך מפלגות הימין לא מצליחות להחליט תרף נגיע, כן, והמפלגות שמשמאלנו גם לא מצליחות. אז אני רוצה לשאול אותך, שתבין כמה מבחינתנו המטרה היא חשובה, והמטרה היא באמת יצירת אלטרנטיבה שלטונית. כשאת רואה לדוגמה ראש ממשלה לשעבר, שר ביטחון לשעבר, אהוד ברק, מסתער, תוקף, מאוד מאוד חריף ובוטה, זה משהו שהיית רוצה לראות גם בקמפיין שלך, או שאת אומרת, אנחנו ממלכתיים, אנחנו לא נכנסים לזירת ההתגוששות הזו? לא, אני חושבת שלעלות על רכבות ולהראות לכולם שיש בעיה, זה לא פחות נוקב. אבל אז לא כותבים עליכם. כן. בסדר, אבל תשמע, אז אולי זה חשבון הנפש של התקשורת, כי אתה יודע, אנחנו גם כולנו יודעים שיש הבדל מאוד גדול בין המצב של ברק בסקרים למצב של כחול לבן. והנה, הוא עושה המון אקשן בתקשורת, אבל אז מה? הציבור לא טיפש, והציבור מזהה מנהיגים אמיתיים שבאים כדי לעבוד ואומרים, זה בדיוק מה שאנחנו באים, אנחנו רוצים מנהיגות אחרת. אנחנו לא רוצים כללות ושעוריות והתעסקות בהישרדות אישית פוליטית, ולא רוצים ראש ממשלה שדואג לעצמו, גם אם יש מהלומות תקשורתיות או יש יותר אקשן. אנחנו רוצים ממשלה שבה מורידת המדים, שמה מדים אחרים, באה לעבוד עבורנו. כן. אני רוצה לשאול אותך, שמענו גם את יאיר לפיד וגם את בני גנץ תוקפים את ההצטרפות של אהוד ברק למערכת הפוליטית. הם טוענים שהוא גורם נזק לגוש. את חושבת שאהוד ברק צריך לפרוש? אני לא היועצת האסטרטגית של אהוד ברק. אני בחרתי בבני גנץ כמישהו שהלכתי אחריו ועזבתי מקום עבודה. ואני חושבת שבבחירות הללו הדבר הכי חשוב הוא גם מהמפלגות מימיננו, גם המפלגות משמאלנו. זה לא לבזבז קולות כדי שהבחירה הדמוקרטית תבוא לידי ביטוי בצורה הטובה ביותר. אבל זה גורם נזק, אורי? ומי שמפריע לזה לא צריך להיות במערכת הבחירות. אתה יודע, קטונתי. לא, אני שואל, אבל אני שואל עניינית, פוליטית, אלקטורלית אפילו, האם אהוד ברק גורם נזק למהלך להחלפת נתניהו? אני חושבת שכל דבר שיגרום לבזבוז קולות דורש ייחודים. גם בצד שמימיננו ומשמאלנו, אני חושבת שגם בליכוד חושבים את זה. ובסוף המבחן האמיתי והבחירות הם בין בני גנץ לבנימין נתניהו,
ובעיניי התשובה היא ברורה, אני בוחרת בבני גנץ, אתה יודע, אני באמת מאמינה בו, עשיתי שינוי מאוד דרמטי בחיים שלי, כי אני חושבת שהוא המנהיג שהילדים שלי. לסיום, כן, לסיום, אורית פרקש הכהן, ניהלתם מסע ומתן גם בבחירות הקודמות וגם בבחירות האלו, כדי לצרף את אורלי לוי אבקסיס. בסוף אמיר ככה, כמעט בלי לשים לב, חטף אותה למפלגת העבודה. שמאחלים הרבה בהצלחה, אני מכירה את אורלי אישית, היא פרלמנטרית מעולה ואישה מאוד מיוחדת ומאוד ראויה. וכמו שאמרתי, אני חושבת שמה שלנו חשוב זה שבאמת המפלגות, שלא תהיינה בחירות עוד פעם מברסיסי מפלגות. זה לא נכון, זה לא הדבר הנכון לעשות. אורית פרקש הכהן, חברת הכנסת כחול לבן, תודה רבה לך. תודה, יובל. אני אבדוק את האופציה שלך, את ההצעה שלך על קניות, לא יודעת, החנויות. לא, כן, את יודעת, אמרתי, חומר לי אוגוסט, בדרך כלל נמלטים למסגנים של הקניונים. טוב, תודה רבה, אורית, להתראות. יום טוב. ביי. טוב, אנחנו ממשיכים. שרון יוקד, חזרנו אלייך, לא לציטוט. טוב, יובל, אתה זוכר את הסרטון הקודם של ראש הממשלה מכין לנו חביתה? פיצה, חביתה עם חצי טון השמן. עם המון שמן, נכון. אז סרטון חדש מבית היצר של ראש הממשלה, שהוא מבשל לנו הפעם פתיתים. חזרנו. אני רוצה לספר לכם על מנהיגות מוכחת. סיפור שאולי אתם לא מכירים. בשנות ה-50 היה בארץ צנע. לא היה יבוא, לא היה ייצוא, מדפים ריקים. איך מאכילים עם שלם? אורז. אבל גם לא היה אורז. וכאן נכנס לתמונה דוד בן גוריון, ראש הממשלה הראשון. אז הוא אמר, הראש היהודי ימציא לנו פטנטים. וימציאו לו פטנטים. יותר נכון, פתיתים. אורז מחיטה. סטארט-אפ ישראלי חשוב. אוקיי, טוב, האמת היא, הוא שחקן מצוין, אני חייב להגיד לך, בלי קשר לכישוריו כראש ממשלה, לשחק הוא גם יודע. וגם לצחוק על עצמו, הומור עצמי, זה תמיד טוב בפוליטיקה. נכון, אין ספק שזה בהחלט סרטון מעולה. אגב, גם הפעם הייתה איזשהו מיני פשלה, וראש הממשלה שכח להוסיף מים לפתיתים. אז בסרטון הבא, שזה יהיה, אני לא יודע על מה, אולי על סטייק אנד טריקוט, הוא יתקן את המתכון של הפתיתים, בסדר? כן. טוב, הסרטון הבא הוא של ראש עיריית טבריה, רון קובי, שהחליט להתמודד לכנסת הבאה, והנה הסרטון הראשון שלו. הצבעתם ליברמן? קיבלתם את... רגע, את מי בעצם מקבלים שם? עודד פורר? יבגני מי? יוליה מילנובסקי? ומי מקום שישי? ומקום שביעי? מי שם בכלל? הצבעתם ליברמן? קיבלתם גם שר חוץ כושל, וגם שר ביטחון כושל, וגם את בני, סיכנתי חיילי גולני, גנץ. אמרת סרטון ראשון של רון קובי? לא, סרטון ראשון למפלגה. כן, כי את יודעת, הוא יסד מפלגה לפני, לא יודע, 3 שבועות, חודש, נכון, ורק נכון. עכשיו הוא צייה, האיש שכל חייו חי ברשתות, והאספק שלו זה סרטון אחד, זה ממש מחדל, הייתי אומר. טוב, אנחנו רק מתחילים. לא ניתן לו רעיונות, אבל בסדר. טוב, אז התחלנו ונסיים עם ראש הממשלה. אתמול באופן רשמי בנימין נתניהו עבר את בן גוריון בזמן כהונתו כראש הממשלה. לכבוד המאורע, ראש הממשלה הוציא סרטון חדש בנושא. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. לבן גוריון יש זכות ראשונים כבירה שהוא קיבל את ההחלטה על הקמת המדינה ועל הקמתו של צה"ל. ועדיין אנחנו יודעים שאיננו יכולים לשנות את טבע האדם, ואלה שרוצים להחריב אותנו עדיין סביבנו. הם לובשים צורה, משנים צורה, והקיום שלנו תלוי בעוצמתנו. טוב, הוא אמנם עקף היום ביום אחד את כהונתו של דוד בן גוריון, אבל הוא יודע שדוד בן גוריון זה עדיין מותג חזק, נוסטלגי, מוערך, אז הוא מפרגן לו גם בסרטון הזה שהראית עכשיו. נכון, בהחלט גם ראינו קטע מאוד קצר, זה סרטון די ארוך, וזה באמת רק חלק קטן ממנו. כן, טוב, אז בואי נקווה שמעבר לעובדה שמציינים פה כמה ימים כיהן כל אחד כראש ממשלה, אז אני מציע גם שיעשו באמת איזשהו מאזן, גם בנושא ההישגים של כל אחד מהם, לא רק במספר הימים שכל אחד מהם כיהן, זה יהיה גם בעיניי מאוד מעניין. בואו נראה אם נתניהו ימשיך לפרגן לדוד בן גוריון גם בקמפיין הבחירות שלו. כן, בהחלט.
טוב, סיימנו. טוב, שרון יוקד, תודה רבה לך על הדברים האלה. אנחנו סיימנו את ציוצי בוקר. מיד, עוד כמה שניות מתחילים את בוקר טוב כנסת. אתם כמובן מוזמנים להישאר איתנו, להתראות בינתיים.